טלפון שלא מדברת. לימור, איך אפשר לעזור בבקשה? הלכתי פה ושם לרעיונות, אבל זה לא יצא כלום, בוא נגיד ככה. בכל אופן, מעסיקים אין להם עצבים להתעסק עם אנשים עם מוגבלויות, לא משנה איזה. האנשים העיוורים האלה והנכים מסוגלים לעשות כל דבר שכל בן אדם רגיל מסוגל לעשות. אנחנו מרגישים היום כחלק מחברת פלאפון לכל דבר. לא, על המספר הזה אין פה את המספר ש... חברת כל יכול מוגדרת כסטארט-אפ חברתי, חברה שמקימה ומפעילה מוקדים טלפונים שמופעלים על ידי אנשים עם מוגבלויות. אתה לבן, אני שחור, אני חשוב, אתה באור שמחמם כמו אמא אוזניות בבקשה שדואג לך. אני קמה בבוקר, יש לי מסגרת, אני חוזרת הביתה, יש לי תעסוקה. פלאפון זיהתה פה לגמרי את הפוטנציאל העסקי לצד החברתי. יש פה ווין ווין קלאסי שבקלאסים. הם כחולים לא פחות מהכחולים של פלאפון. טלפון לשירותכם שלום, מדברת עירית. אבל זה הרבה מעבר. זה באמת שמחה והכרת תודה שפלאפון, המותג הכחול והגדול והמוצלח, בחר בי לתת שירות ללקוחות שלו. לרקוד, לצעוד קדימה. אתם רוצים לשמוע בדיחות? חבר'ה, אני לא שומע אתכם, רוצים לשמוע בדיחות? בטוח? אפשר להרגיש גם חופשי כאילו? שני אנשים עומדים בכביש. הימים שלנו, אתה יודע מה זה עבודה? בבוקר עד הערב, מחתים כרטיס, יוצאים, והופ, הזמן נגמר. קצת זמן לנפש שלך. הוא תמיד שואל מה שלומי, מתעניין אם הכל בסדר ותמיד... קשר עם פלאפון מאוד משמח אותם, נותן להם הרגשה של סוג של נורמטיביות, חלק מהחיים. הם לא מבודדים, העולם מגיע אליהם. אולי יבוא יום ונהפוך שווים, אתה תהיה לי נחל ואני לך ימים, ונזרום ביחד עד אינסוף, שנייה לפני שקו החוף מגיע. אני מרגיש שאכפת להם בפעילות, הם מרגישים חלק מצוות וההוואי של העובדים עצמם, עושים את זה בשמחה ומכל הלב. אנחנו שבעי רצון ואני מקווה שאין שבעי רצון. יש חברים, יש ככה מדברים, יש הפסקות, צוחקים. אתה צועק, אני טועה, אתה צודק, זאת ההצגה שלנו. אנחנו אמורים להתחיל לעבוד פה בשעה 8 בבוקר. אני מזמין אותך לראות פה, יש אנשים שכבר ב6 בבוקר מחכים ליד הדלת. אם טלפון לא היה, לא היה להם סיבה לקום בבוקר. גם תחלוף הרוח. זה המקום בשבילנו, זה כמו בית. אולי יבוא יום ונהפוך שווים. עובדי החטיבה גאים בפעילות ההתנדבות שנעשתה השנה עם בית הספר. ונזרום ביחד עד אינסוף, שנייה לפני שקו החוף מגיע. אנחנו מבצעים פעילות של תרומה לקהילה במועדונית שנמצאת בכפר שלם. אנחנו התחלנו בפעילות הזו לפני 5 שנים. זה אחת מהפעילויות העיקריות שמעשירות להם ומגוונות להם את חיי היומיום שלהם. אם חטיבת מערכות מידע לא הייתה מארגנת את האירועים האלה, אני לא הייתי יכולה לארגן אותם. אנחנו בעצם נותנים להם כאן משהו שהם לא יכלו לקבל בשום דרך אחרת. המקום של הילדים זה להרגיש שהם חלק מאיזושהי קהילה, שיש אנשים שאכפת להם ממה שאנחנו עושים, שרואים מה שאנחנו עושים ושרוצים לעשות ביחד איתנו. באמת לצאת קצת מהקובייה של העבודה ולהיות במקום שלה לתת, זה לא במקום שלה לקבל. זה נראה לי מקסים. אולי יבוא יום ונהפוך שווים. אתם נותנים לנו יותר חיים וגם כן ערכת חיים. פלאפון רוצה לתת ואנחנו יותר משמחים לקבל. תבואו, יחכו לכם בשמחה ותבורכו.